בודק עם מתן אם יש לו עוד משהו מעבר למה שעשינו. בדקנו הכיסא עובד חשמלית, רק המסכים לא עובדים, שני המסכים של הכיסאות, 7 דלטה ו7 וולט. והכיסא עובד חשמלית. לא נראה לי שיש מה לעשות, אני בודק איתו. שלומי, שאמרנו, המסכים עובדים, אבל הכיסא לא עובד חשמלית, זה הכיסאות. אתם יודעים. תגידי בבקשה, אפשר לבדוק עם הצוות, עם הפאנל ההפעלה של הכיסא למעלה ולמטה, אם הפאנל זוהר או שהפאנל מת לגמרי? שלומי, הפאנל מת. המפסיק על הפאנל ההפעלה. בכיסא למטה על הרצפה. אתם יכולים בבקשה להזיז את הקילסוויץ' מתחת לכיסא רק פעם אחת ולראות אם יחזור חשמל לפאנל ההפעלה? תגידי מייק. אבל פעם אחת רק, לא פעמיים, פעם אחת בלבד. כן, פעם אחת. לשים אותו בעוף, לחכות כמה שניות ולהחזיר אותו לעון. תעשו את זה. כן, שלומי, שומע. תגידי מייק, להזיז את המפסק פעם אחת בלבד, מכיוון שאנחנו לא יודעים באיזה מצב הוא.